חוק הפילוג מאפשר לנו לפצל, או לפלג אם תרצו, מספר מסוים בתוך תרגיל לשני מספרים או יותר שיש ביניהם פעולת חשבון, כך שיהיה לנו יותר נוח לעבוד. לדוגמה, המספר 26 יכול להפוך ל-20 ועוד 6, והמספר 96 יכול להפוך ל-100 פחות 4. כך המשמעות המתמטית לא משתנה, אבל אנחנו יכולים לפתור בצורה כלילה יותר תרגילים עם מספרים גדולים או לא יפים במרכאות. לדוגמה, את הביטוי 32 כפול 7 אנחנו יכולים להפוך ל-7 כפול 30 ועוד 2 שהם בסוגריים, וכעת קיבלנו תרגיל נעים יותר לעין. 7 כפול 30 זה 210 ועוד 7 כפול 2 שזה 14, שיחד נותנים לנו 224. בואו נראה דוגמה נוספת, והפעם עם נעלם. בביטוי האלגברי 67x כפול 5 נוכל לפלג את 67x ולקבל 60x ועוד 7x בסוגריים כפול 5, ואז פעולת הכפל תהיה פשוטה יותר. 60x כפול 5 ועוד 7x כפול 5, זה יוצא 300x ועוד 35x, שביחד נותנים לנו 335x.